אחד על אחד מול גטאון, מוסר את הכדור לאילון אלמוג, הנה ריקן, ומלול עודף, וחוזז עם ה-1-0, כבר אחרי 4:45. מכבי תל אביב 1, מכבי יפו 0, מתן חוזז, מעלה את גסייץ', ויתרון קטן מאוד, וזה כבר 3-0 בסיבוב שני המשחקים, יש לי ביתרון של 3-0, חד חלק, ליבי ליבי מלול חסר העונים, מה הוא כבר יכול לעשות שם? שבאים עליו כל כך הרבה שחקנים עם הפנים לשם. מאוד מדויקת, לא כל כך חזקה, אבל מאוד מדויק מבחינה, הידיים שלו קטנות. אילון אלמוג, הוא יפה. נמצוא עכשיו לחוזה, זה בדיוק מה שהוא עושה. האם נראה את השער הרביעי, ועוד איך נראה. סיומת מושלמת של מתן חוזה. Thank you.